דנה, תקשיב, יש לי איזה חשש מאוד מאוד מטריד שאנחנו ממש לאט לאט הופכים פה ממש לשני ימים, ממש לשני ימים, וזה עצוב לי נורא, ואני מרגיש שאני אני מצידי, אני לא אדבר בשם ציבור, אני מצידי ממש מנסה לחבק את האחים שלי, להגיד להם בואו נחזור להיות אחים באמא שלכם, בואו. תגיד, אבל אתה יכול להתקשלנו, כל פעם שאתה אומר פוצצו תפילת יום כיפורים, עולה לך אדם למוח, אני רואה אותך מתחרפן. ויש פה אנשים שאומרים לי בפרצוף, אתה לא אח שלי, אתה לא, אתה והערכים שלך, והקודים שלך, והאמונות שלך, והשטויות שלך לא מעניין אותי. שי, אני מוצאת את עצמי מתכתבת עם אנשים, אתה יודע, כל כך הרבה שיח חרשים, כל כך הרבה סטים שלמים של עובדות, אנחנו נשענים על דברים אחרים. אז בואו באמת נגיד בוקר טוב לצבי סדן, תושב רמת אביב, שנכח בתפילה הזו שפוצצה באזור מגוריך. שלום צבי, ותודה שאתה איתנו הבוקר, מועדים לשמחה. איזה מוקד היית? איפה התפלל? איפה ביקשת להתפלל? ואת מי? ביקשתי, לא ביקשתי, התפללתי בבית כנסת ברמת אביב ברחוב נוח. אוקיי, ומה היה שם? וואו. מה היה שם? הגיעו קבוצה של אנשים לקראת סיום תפילת נעילה, 4-5 אנשים, שתי נשים ושני גברים, נכנסו והתחילו להפריע. אתם מתפללים, אתם בעיצומה של התפילה, בבית כנסת. לא, בבית כנסת, מאז הקורונה, עושים את זה באיזו רחבה קטנה כזאת. אוקיי. אפילו אין מחיצה. אוקיי. אנשים מסתכלים, זה מין מקום נמוך כזה, אנשים יכולים, זה מקום ציבורי, אנשים יכולים להצטרף לתפילה. להקיף אותו מסביב, ככה. להסתכל, לבהות, לעשות מה שהם רוצים, ואנשים מתפללים. אפילו מחיצה לא הייתה. עכשיו הם הגיעו לשם, ואני רואה שאף אחד לא עושה שום דבר. מה הם עושים? אוקיי, אז אני אמרתי, אני אהיה המחיצה. אני אהיה המחיצה. לא, אבל האנשים האלה, מה הם עושים, הארבעה האלה? מתחילים לצעוק, מתחילים לעורר מאומה, מה הם צועקים? אני לא יודע, לא התחילו, אתה יודע, לעשות בעיות. מה פה? לא שמעתי מה הם אמרו, אני עמדתי רחוק. כן. קצת. ואמרתי, אני אהיה מחיצה. אני אהיה מחיצה. עכשיו, זה מחיצה לא בין נשים לגברים. אני לא אהיה המחיצה בין הנשים לגברים. אני אהיה המחיצה בין הפורעים למתפללים. בין היהודים האנטישמים האלה. וואו. שבאים להפריע. עכשיו, לצערי הרב, אני אומר, הייתי לבד. כל המתפללים, כאילו זה לא נוגע להם. המתפללים עצמם, יש להם צביון דתי, או המתפללים עצמם, לא שומרים מצוות? אחר כך הגעתי, דיברו איתי אנשים. חלקם משתתפים בהפגנות בקפלן. את יודעת, זה כמו כל יום כיפור, באים אנשים, את לא יודעת מי, את לא שואלת מי, זה לא מעניין את אף אחד מי. באים לשם חילונים ודתיים וכאלה שמתפללים קבוע וכאלה שלא מתפללים קבוע וכאלה שבאים לבהות ולצפות ומה שאת לא רוצה. ואף אחד לא שואל אותם שום דבר. תגיד, אני חייבת לשאול אותך, צבי, אי אפשר לחשוד אותך חרדי. בדרך כלל בשנה האחרונה ראינו המון עימותים בין אנשים חרדים לאנשים שלא שומרים מצוות. ופתאום, אני חושבת שמה שיום כיפור עשה, זה הוא הפך את הוויכוח לאחר לגמרי. כי פתאום גם איש כמוך, בלי חזות חרדית, אומר להם, חברים, עד פה, תרגעו, תפסיקו. זה כבר לא קשור לדת, זה לא קשור לכלום. איך אתה נמצא בתוך הסיטואציה הזו בלב כיפור ומבין שפתאום אתה צריך להילחם עם אחים שלך? כי זה לכאורה להילחם עם חיים שלך. זה לא, תראי, הדברים האלה לא באו בהפתעה. מי שבוחן את המציאות יודע שזה היה משהו שאמור לקרות, או לפחות בפוטנציה, ואני הכנתי את עצמי לקראת אפשרות של דבר כזה. זאת אומרת, זה לא נפל עליי כרעם ביום בהיר. ולכן אני באתי לשם בהכנה נפשית, שיכול להיות שאני אצטרך להיות החוצץ. אז איך היית חוצץ? במה זה התבטא? עמדתי מול אנשים האלה, פשוט עמדתי מולם. וזהו, ואז אחת הנשים שם, שאני מכיר אותה, היא מפריעה לאופיר אקוניס באופן קבוע, נעמדת מולי, מסתכלת לי על העיניים ואומרת לי, אתה איש רע. עכשיו צריך להבין את האירוע, היא באה להפריע ואני הרע. עכשיו צריך גם להבין פה ש... לפחות איך שאני רואה את הדברים, ואני חושב שככה צריך לראות את הדברים, מדובר פה באירוע קיומי ליהודים. זאת אומרת, מה אנחנו? אנחנו ביום כיפור. מה זה יום כיפור? אנשים באים לבקש סליחה מהקדוש ברוך הוא. בשבילם זה עניין קיומי. עכשיו באים אנשים ואומרים לנו, אנחנו נעצור לכם את העניין הקיומי הזה. זאת אומרת, יש פה, למה אני אומר אנטישמים? זה לא סתם. אני אומר, הם מאיימים על הקיום היהודי. לכן הם אנטישמים.
אנטישמים מאיימים על הקיום היהודי. צבי, אתה... אין יותר סימן גדול צבי, מזה מאשר יום כיפור. צבי, תראה, אני לא אוהב לקרוא ליהודים אנטישמים, גם אם הם עושים פעולות שהן פוגעות מאוד, זה מילים שאני לא אוהב להשמיע אותם כלפי יהודים, כי בסופו של דבר אנטישמים הם אומנם מבצעים פעולות שפוגעות ביהדות, אבל יהודי, אני חזקה עליו שהוא לא רוצה להשמיד את העם היהודי, הוא לא רוצה להרוס אותו. אבל זה לא הגדרה של אנטישמיות, שי. בסדר, אני עדיין מעדיף לא לקרוא ליהודים אנטישמים. זה לא משנה. אוטו-אנטישמיות, אולי נקרא לזה. אני לא אשתמש במילה הזאת כלפי יהודים, באופן כללי. זה מה שבכלל, חלק מהבעיה בשיח הישראלי זה, שאפשר לומר 100 דברים על בן אדם, בצורה ביקורתית, בצורה ברורה, בצורה איתנה, מבלי להשתמש במילים קשות ומילים שהן... מאוד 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 פוגעניות. יש דרך להשמיע ביקורת האנשים, תאמיני לי, דעתי על המתפללים האלה לא פחות טובה, או לא יותר טובה מזו של צבי, ולא יותר טובה מזו שלך. אבל אפשר להשמיע את הביקורת עליהם בלי להשתמש במילים האלה, כי אז אתה באותה שנייה... מאבד הלגיטימיות. מאבד לא את הלגיטימיות, אתה גם מאבד את השם של הצד השני. כי אני מנסה גם בדברים שאנחנו אומרים, אני רוצה לקוות, יש לנו הרי גם צופים, אנשים שהם אנשי שמאל... רוצים לאתגר את עצמם ככה. אנשים שהם אנשי שמאל צופים, רוצים לשמוע מה קורה בסוכה של הימנים. מה קורה שם בערוץ 14 הזה? וכשאנחנו ישר קוראים להם אנרכיסטים, טרוריסטים, עבריינים, אנטישמים, פושעים, באותה שנייה הם נאטמים, אין לי מי לדבר יותר. ואני מנסה להשמיע טיעון, להגיד להם, חבר'ה, תקשיבו, מה שעשיתם הוא מעשה נפשע, הוא מעשה מכוער, הוא מעשה שפוגע בנו, בכולנו, כחברה, כעם, כמשפחה. תזכרו את סבא שלכם, תזכרו את סבתא שלכם, תסתכלו מה עשיתם, ביזיתם את קודשי היהדות. את זה אפשר לומר. לא צריך לקרוא לו אנרכיסט, לא צריך לקרוא לו עבריין, לא צריך לקרוא לו פושע. מה תעשה שיש פה חלקים בעם שהם בחוויית רדופים עד כדי חווים אנטישמיות? תקשיבי, אני רדוף לא פחות, כולנו רדופים פה. נכון. לצערי, כל הציבורים אני סובל מרדופה. אבל הערוץ הזה אולי בא גם להשמיע את קולם. יש פה, יש לנו גם יתרון של לדבר את הדברים האלה. אבל מצוין, אפשר להשמיע את כל הציבור שלנו. באמת. בלי לקרוא להם... סתם, אני אגב יכול להיות מסכימה איתך, אני סתם נותנת לך ככה קונטרה. צבי, אתה, אני רואה אותך... זה לא שמות תואר. אני קורא לילד בשמו. בסדר גמור. אוהב את זה, לא תואב את זה. אז אני חושב... זה בסדר גמור. אחר כך כשהיא אומרת לנו, אתם נאצים, אז אנחנו אומרים, באיזה קטע קראת לנו נאצים? לא, אבל זה לא... והיא אומרת, כי אתם קראתם לנו, לא יודע מה, בולשוויקים. סליחה. והוא קורא לו בולשוויקים, והיא קוראת לי נאצים, וכולם פה מתחילים עם השמות תואר האלה. לא, זה לא אותו דבר. למה לא אותו דבר? מפני שאני לא נאצי והם אנטישמים. לא, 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 תקשיב לי, תקשיב לי, אתה לא נאצי והם לא אנטישמים. הם אנטישמים בהגדרה. בסדר, לא נריב על זה, תגיד לי. לא נריב, אני זאת דעתי. אבל אני רואה, דעתך היא עקבותך. תגיד אבל, אני רואה שאתה לא חובש כיפה, נכון? אתה יהודי חילוני. אני לא חילוני ב... אני לא חילוני. בסדר, כן, זאת אומרת, אתה לא... יש לי חזות חילונית. בדיוק, יש לך חזות חילונית. כן. אתה נוהג לפקוד בית כנסת באופן קבוע? כן. אוקיי. וספר לי קצת על הקהילה שבה אתה מתגורר ברמת אביב. ספר לי קצת על האופי של התושבים שם. מה האחוז שלה? קהילת אביב היא מוכרת. שם גרעין שמאל קשה. אוקיי. כבר זכיתי לכינויים שם של אני יותר גרוע מנאצי. כן, כל מיני טיפוסים כאלה שמסתובבים שם. אנשים שקוראים לעצמם ליברליים, אבל הם נחרדים למראה של חבדניק שמסתובב ברחוב. אלה האנשים, עכשיו אני לא אומר כולם כאלה, אני אומר זה האופי. אני חייבת לשאול אותך, אנחנו קובעים לבחירות מוניציפליות עכשיו גם בתל אביב. יוצא שאת הקול שלך אין מי שייצג עכשיו באופן ברור. הרבה מאוד אנשים כמוך שמעוניינים במרחב מסורתי, במרחב מחבק מסורת, אין להם מענה כרגע מבחינת מי הם יצביעו מחר בבוקר. היה פה חיים גורן שהשמיע קול שאנחנו חשבנו שהוא לא מספיק חזק ותקיף וברור בנושא הזה. מה תעשו? יכול להיות שתל אביב כבר פחות מתאימה לאנשים כמוך, הולכת ונהיית פחות מתאימה. אז מה? איזה מין מציאות אנחנו רוצים ליצור פה? הרי זה בדיוק העניין, זה יש רצון, ברור, ואני קורא לזה בשם. להדיר אתכם מהמרחב. מה זה להדיר אותנו מהמרחב? רוצים ליצור מציאות של יודנריין בתל אביב. זה דבר בלתי מתקבל על הדעת, שזה קורה בכלל במדינת ישראל. אבל תקשיב, שוב המילים האלה, באמת אני אומר לך, יש פה קבוצה שמנסה ממש לייצר פה שני שבטים, לייצר פה מחיצה בין העם, בתוך העם. מחיצה בתוך העם. או היא מנסה לפרק את המחיצות. יכול להיות, בסדר גמור. אבל... בוא נוסיף לשיחה את לרה מלר, שנכחה בתפילה שפוצצה בכיכר דיזינגוף. שלום לרה ומועדים לשמחה. מועדים לשמחה בבוקרו. בוקרו. אז ספרי לנו מה ראית ומה... מה, איך זה היה? קודם כל אני רוצה לספר שאני תל אביבית, מסורתית. לא משייכת בשום דרם דתי.
דתי קיצוני, או כמו שמנסים לצייר את זה. כן. לא שומעים אותך. אנחנו לא שומעים אותה. אז תכף אנחנו נטפל בזה, כי נורא חשוב לנו. תכף נחזור אליי. חשוב לנו לשמוע את הדברים האלה. צבי, אנחנו בדיוק היינו באמצע לדבר ככה פה על המושגים, אבל... עם המיקרופון, ננסה המיקרופון עכשיו. לרה, תגידי מילה, נשמע אותך. 1-2 זה היה מצחיק, אבל כן, שומעים אותה? שומעים אותי? שומעים אותה, דברי לא שומעים אותה. דברי רגע לרה. טוב, זה פשוט... טוב. בסדר. טוב, אנחנו נחזור, אנחנו נחזור אלייך בהמשך. אנחנו גם רוצים... נכון. אנחנו גם רוצים את ליאור שיושב פה 20 דקות לשמוע כבר, ולצערנו הוא עדיין לא איתנו. זה יפה שזה. לא מחובר טכנולוגית על הסופרות. אני רוצה לשמוע את קולך בשיחה הזאת גם. אני אגיד משהו, אני הייתי, כמו שאתם יודעים, בענייני הרפורמה, ובכלל בענייני מדיניות ציבורית, אני בעד פשרות, הסכמות רחבות, תהליכים וכל מה ש... וכיוצא בזה, ספק. כי אני חושבת שצריך באמת לחבר את העם ולגרום לכולם ככה להיות, לעבור את התהליך ביחד. אני חושבת שמה שקרה ביום כיפור זה קו פרשת מים, ובענייני יהדות, אני אקרא לזה ככה, מבחינתי אין שום פשרה. אין פשרה. זה לא יכול להיות שאנשים ירגישו בארץ ישראל, שיהודים ירגישו בארץ ישראל, מאוימים להתפלל במרחב הציבורי. זה משהו שפשוט לא, הוא לא מתקבל על הדעת. כשחושבים על הדורות הקודמים, אי אפשר לקבל... הוא מנסר את הענף שאנחנו יושבים עליו. זה מסרס מעיקר. יש פה אג'נדה כנענית. שבמשך הרבה מאוד שנים, מאז קום המדינה, להנחיל אותה, אג'נדה של בני מקום. כן, אנחנו ילידי הארץ, כמו הפלסטינים, ולכן כולנו כנענים, וזאת אג'נדה שהמטרה שלה זה לייתר את הזהות היהודית, והיא מכה לצערי שורש. יש אנשים שלא מבינים אפילו עם מה משתפים פעולה, ובהצטלה של מאבק על הדמוקרטיה, הם גם איכשהו נכנסו לתוך הביצה הזאת. ופה צריך לשים בעיניי קו אדום ברור וכל מוסרי, חד משמעי, שאומר, מדינת ישראל קמה כדי להגשים את יהודו של העם היהודי. היא לא רק מקלט, המקלט יכול היה להיות בדור הראשון אוגנדה. והשני. אוגנדה. אבל בואו, אנחנו יודעים היום שחבר'ה צעירים מרגישים הרבה יותר נוח בהרבה מאוד מדינות בעולם, ולא רק במדינת ישראל, כי יש שם יתרון לגודל, ויש שם כלכלה חזקה, וההייטק מתפתח, והם מרגישים כבני עולם ולא כבני הארץ. זה בסדר גמור, אבל למדינת ישראל יש חזון, יש ייעוד. את המאבק על צביונה היהודי של ישראל, יהיו חייבים לנהל אנשים כמו רות וכמוני, ולא הפוליטיקאים החרדים. כי הפוליטיקאים החרדים לצערי מייצרים אצל הציבור החילוני עוינות קשה ואוטומטית, ואני חושב שדווקא מהמקום שבו אנשים שנראים כמוני וכמו רות אומרים קודשי ישראל חשובים לנו, ואנחנו עומדים על המקום הזה, ומות השם בגרוננו. באמת לא עניין חרדי בכלל. בסדר. זה לא של החרדים. ואני באתי לפה לארץ ישראל, ואבי ברח מהנאצים ומהקומוניסטים, והסבא שלי היה רב גדול, סבא רבא היה רב גדול באודסה, ואני מכבד ומוקיר אותם, למרות שאני היום חילוני. אנחנו צריכים להיות בחזית המאבק על שימור צביונה היהודי של ישראל, לא החרדים. וזה בדיוק למה אנשים כמו צבי ולרה, שבאים לכאן ואומרים, הנה, אנחנו לא חרדים, וחשוב לנו תפילת יום הכיפורים. לרה, עכשיו אנחנו יכולים לשמוע אותך, אני מקווה, בואי תשמיע את קולך. אז בוקר טוב ומועדים לשמחה. אני, לרה, תושבת תל אביב, כל חיי, לא מזדהה עם איזשהו זרם קיצוני, משום צד, אני מסורתית. אני בראש ובראשונה יהודייה. מה שמחבר אותנו כאן כולנו יחד זה לא החילוניות וזה לא הישראלות וכל הסיסמאות של דמוקרטיה או דיקטטורה, הכל שטויות. אנחנו קודם כל יהודים. יהודים. ומי ששכח את מקור ההשתייכות שלו, אנחנו נזכיר לו שוב ושוב בתל אביב. תל אביב היא עיר שיש לה ביקוש ליהדות. כל מה שמנסים לעשות כרגע זה דמוניזציה לארגון שבעצם מקרב לבבות. אני באופן אישי מכירה את ישראל, זה עיר מראש יהודי שמפיץ אהבה בתל אביב. אני מסתובב בתל אביב, בתקופה האחרונה. כל שלט למועצה, לבחירות המקומיות שאני רואה, זה בלי משיחים, בלי זה, תל אביב חילונית, תל אביב ליברלית. כנראה, שוב, לא עשיתי סקרים, שיש כנראה סנטימנט אמיתי בעיר תל אביב, שאותו בודקים האנשים שהם רצים למועצה המקומית, שאומר שתושבים רבים מתל אביב רוצים אותה חילונית, רוצים אותה פחות עם ביטויים דתיים, פחות עם גילויים של יהדות במרחב. כנראה שזה מה שמוכר. אני חד משמעית לא מסכימה עם זה. בתל אביב יש ביקוש הולך וגובר למסורת היהודית, יש יותר ויותר סעודות שישי בבתי כנסת, בבתים פרטיים של אנשים שמבקשים להיות ביחד ולשמר את המסורת היהודית מבחירה, מבחירה חופשית. יש הרבה מאוד שלטי חוצות ופרסום של אנשים שרוצים גם את ההפך. תפילת יום כיפור נחצו בכל הגבולות האפשריים השנה. אני עמדתי שם בתפילת נעילה,
כמו שאני במשך 4 שנים במרחב הציבורי, בכיכר דיזינגוף. אני ראיתי אנשים קוראים ספרי תהילים, אני ראיתי אנשים מתפשטים, אני ראיתי אנשים יורוקים על הספר. קוראים בעין ספרי תהילים? קוראים בעין. אני ראיתי אנשים שנותנים לי מכות עם הדגל. אני אמרתי באיזשהו שלב, כולנו יהודים. מה שמאחד את כולנו כאן בעם הזה, זה שאנחנו קודם כל יהודים. סבא וסבתא שלי ברחו מאדמת גרמניה בגלל פוגרומים ביהודים. אסור לתת לדבר הזה. אז בוא נאתגר אותך עם שאלות, כי כולנו בגדול מסכימים. אבל בואי ננסה לייצר שיח שיש בו גם אתגר. אוקיי. אומרים חברינו, תקשיבו, בתקופת הקורונה, התפללתם בחוץ, כי היו אילוצים כאלה ואחרים, הכל בסדר, הסתיימה תקופת הקורונה. תחזרו לבית כנסת. תחזרו לבתי הכנסת, תניחו לנו, מה אתם צריכים לדחוף לנו את ה... עכשיו אתם יוצאים למרחב הציבורי, זהו, קובעים פה עובדה בשטח. אז אני אסביר. שתפילת במרחב הציבורי, כשהיה קורונה הבלגנו, עכשיו אין קורונה, תחזרו לבית כנסת, תניחו לנו, מה אתם רוצים מאיתנו, במרחב הציבורי שלנו. מה שקרה ב4 שנים האחרונות הוא דבר מבורך. הקורונה הביאה את הדבר מאוד מבורך. גם יהודים שלא פוקדים בתי כנסת באופן שגרתי, יהודים שהם חילונים, יהודים הייטקיסטים, יהודים שלא מזוהים עם איזשהו הולכן דתי. שהתפעלו לכנסת, אומרים האנשים האלה, הכל בסדר. אותם אנשים מבקשים לבוא למרחב הציבורי. שנה שעברה היו 10,000 אנשים שעמדו בתפילת כל נדרי, בתפילת נעילה, ללא כל הפרעה. מי שרוצה סיבה לסנוע, לא צריך לחפש שום תירוץ. וראו את זה יפה מאוד בכיכר דיזינגוף, בתפילת נעילה. אז בואי נצטרף. השנאה לא הייתה קשורה, לא להפרדה מגדרית, לא למחיצות, לא לשום דבר שהיה שם. אז בואי נצטרף את עורך דין ליאור קצב, לשעבר ראש העיר קריית מלאכי. שמע, היית ראש עיר בישראל, אתה גם יהודי חובש כיפה. הדוח אתמול, זה באמת, זה ימים אפלים מאוד, ימים אפלים מאוד בישראל. וזה לא פוליטיקה כבר, זה משהו אפל בהרבה מפוליטיקה. מה תאמר לנו? אנחנו חיים בתקופה קשה מאוד, תקופה מאוד מורכבת. המראות קשים, המראות מזעזעים. לקרוא אתמול את הדוח של המועצה הדתית בתל אביב שמדברת על 18 בתי כנסת מטורף שהופרעו במהלך יום הכיפורים רק בתל אביב בארץ ולצערי זה גם לא לתת לגיטימציה שלילית לאנשים גם לפעול ממקומות אחרים וזה מחזיר אותנו למרות שראינו אותם בהיסטוריה שאנחנו רוצים לשכוח אותם שיהודי לא יוכל להתפלל בצורה חופשית במדינת ישראל שמדינת העם היהודי הבית הלאומי של העם היהודי זה דבר שאסור לנו לקבל אותו בשום פנים ואופן והמאבק האמיתי כאן הוא מאבק על זהותה של מדינת ישראל כמדינה יהודית. אלה שבאו להפריע לצבי בבית הכנסת ברמת אביב, אלה שהפריעו ללרה בכיכר דיזינגוף בתל אביב, או שאלה שהפריעו ב-18 מוקדים נוספים בתל אביב, רוצים להפוך את מדינת ישראל למדינת כל אזרחיה. הם לא מוכנים לקבל את העובדה שמדינת ישראל היא מדינה ליאור, יהודית. ליאור. ולכן הם נלחמים נגד זה. אני חושב שאי אפשר להכחיש את העובדה ש10 חודשים האחרונים, אם אנחנו במשחק כדורגל, הם מובילים. הם מנצחים. הם הצליחו לשנות את סדר היום של המדינה, הם הצליחו לשנות את סדר היום של הממשלה, הם הצליחו לעצור פה מהלכים שהממשלה רוצה לבצעת, ועכשיו הם מצליחים גם ממש לרדת לחיי הציבור המאמין, והציבור המאמין, שזה באמת קודש הקודשים. זה קודש הקודשים של הציבור המאמין, ואני מחשיב את עצמי בציבור המאמין, למרות שאין לי כיפה על הראש. אבל אנחנו לא עושים כלום. מקוננים באולפנים. אז מאוד יפה שאנחנו יושבים פה באולפן ומסכימים. זה באמת נחמד. ואומרים, אוי אוי אוי, שנייה לרה. אבל אולי אנחנו צריכים, כציבור מאמין, להגיד, רגע, כמו שאמרה רות, זה הקו השחור שלנו, ומפה אנחנו עולים קומה, ועכשיו אנחנו יוצאים להיאבק. כי אם אתם רוצים לקחת לנו את היהדות מארץ ישראל, מדינת ישראל, פה אנחנו נשים, מה שנקרא, נגיד פוס. תודה. זה, כבר לזה, לא נסכים. היום השעה 11. רגע, ליאור, לרה. כן. אתה יודע. אני תמיד אומר, המאבק האמיתי שלנו היה ביום הבחירות לכנסת, כאשר רוב מוחלט במדינת ישראל קבע שהוא רוצה מדינה יהודית, והוא רוצה רפורמה במערכת המשפט, והוא רוצה את כל הערכים הלאומיים שעליהם דיברנו במערכת הבחירות. מה שקורה בחודשים האחרונים זה קבוצת אנשים, אותה קבוצת אנשים שהיו בבלפור, אלה אנשים שבקפלן, ואלה אנשים שנמצאים ברמת... אני לא רוצה לדבר עליהם, רוצה לדבר עלינו. מה בידינו לעשות? קודם כל אסור לנו להיכנע, בשום פנים ואופן לא. שזה... שמה זה אומר? זה אומר שני דברים. במישור האידיאולוגי, במישור הערכי, הרב קוק כבר אמר לנו, הצדיקים הטהורים אינם קובלים על הרישה, אלא מוסיפים צדק, אינם קובלים על הבערות, אלא מוסיפים חוכמה, אינם קובלים על החושך, אלא מוסיפים אור. קודם כל, אנחנו צריכים להרבות באהבת ישראל. אנחנו צריכים לנסות להמשיך ולקרב. אסור לנו להתייאש מהעם שלנו. אלה הם האחים שלנו.
אלה מהאחים שלנו. אומר אח של שי, תיכנסו לבתי הכנסת, די כבר עם הסגנון הזה, אתם לא אמורים להתפלל בכלל בחוץ. אבל זה לא רק שאלה של בתי כנסת. יקרבו ותחבקו, הם לא רוצים את הקירוב הזה. אנחנו עדיין צריכים לקרב ולחבק ולאהוב. זה במישור אחד. במישור השני אני אומר, צריך גם כן לדעת לנהל מאבק בגבולות המאבק הנהוגים ומקובלים במשטרים דמוקרטיים. אנחנו לא נלך לבתי כנסת ונפוצץ, ולא נלך לפאבים בתל אביב ונפוצץ. אנחנו לא נלך למסגדים או לכנסיות כדי לפוצץ, ואנחנו לא נלך למעוזי השמאל או לקיבוצים כדי לפוצץ את החיים הציבוריים שלהם שם. זו לא דרכנו. ואסור לנו להידרדר למקומות האלה. אבל יש דברים שכן אפשר לעשות, ואנחנו לא עושים. אני רוצה להוסיף לדברים של שי ודנה. אני רוצה להגיד לך שבעיניי זה פשע, בעיקר עכשיו שיש ממשלת ימין, אבל זה לא רק ממשלת ימין. אני חושבת שלרה וצבי מייצגים פה סנטימנט אמיתי של עם ישראל, העם הפשוט. כולנו, אני גם מחשבת עצמי מסורתית, כן? אנחנו, כולנו ברור לנו שהזהות שלנו היא קודם כל יהודית, ורק אחר כך כל היתר. לכולנו ברור שאין ציונות ללא יהדות. זה דברים שמובנים אליהם, ואנחנו הזנחנו בצורה פושעת את מערכת החינוך. היום בין 30-40 אחוז מהתלמידים, גם בחינוך הממלכתי וגם בחינוך הממלכתי דתי, הם מסורתיים, הם לא מקבלים שום מענה. יש היום המון ארגוני חברה אזרחית שהמטרה שלהם זה לטהר את החינוך הממלכתי מכל דבר יהודי. מה שפעם היו עושים בפרפר נחמד והיו מראים איך מנקים את המגירות לפסח מחמץ, היום זה כבר הדתה, אתה לא יכול לדבר על הדברים האלה. מותר לך אלוהים וזה אחלה, אסור לך פורים. אז זה דברים שהם פשוט מזעזעים. מותר לך כוכב השבוע ואסור לך אמא של שבת. זה דברים שאנחנו אסור לנו לקבל אותם. דרך אגב, זאת גם פגיעה בחוק, כי חוק החינוך הממלכתי אומר חד משמעית שמה שהמדינה הזאת צריכה לעשות בשביל זה היא מממנת את החינוך הממלכתי, זה כדי לייצר פה את העם היהודי שיכול להחזיק את המדינה הזאת על הכתפיים שלו, וזאת הנסיעה האמיתית. אני חייבת אבל שניתן גם ללארה לפני סיום, היא בקושי דיברה. גדולה. מי שאכפת לו צריך עכשיו להתגייס לטובת חינוך מסורתי. לא פעם ראשונה שאני קוראת ליואב קיש להרים את הכפפה. לארה, אני רוצה לקרוא מפה לראש עיריית תל אביב. יש היום בשעה 11 דיון בבית המשפט המחוזי בניסיון לפשר בין ארגון ראש יהודי לעיריית תל אביב, על מנת שיתקיימו הקפות שניות בסוכות. בעיניי זה ביזיון שעיריית תל אביב מונעת אירועי חג מציבור מסורתי בתל אביב שרוצה לעשות הקפות. זאת הסנקציה שכביכול מטילים על ארגון שבסך הכל מנסה לקרב לבבות ולהביא את היהדות לכל פינה בעיר. אני קוראת לראש עיריית תל אביב מפה, 10 דקות לפני הדיון הזה, לבוא וללחוץ את היד לישראל זעירה ולאפשר אירועים של הקפות שניות בתל אביב, אירועי שמחה בחג סוכות. מה שאני ראיתי בתפילת נעילה, אני יצאתי משם מזועזעת, מוקת טראומה, פשוט פוגרומים ושנאה בעיניים ביהודים שבאים להתפלל. אסור שהדבר הזה יחזור על עצמו. לא, המעגל שלך, המעגל המשפחתי והחברתי הוא המעגל המשפחתי שלי הוא מסורתי. אבא שלי זכרונו לברכה היה בן קיבוץ. מאיפה אתם בתל אביב? אנחנו מרחוב דובנוב בתל אביב. דרך אגב, אני כל ממש לב תל אביב. אני מלב תל אביב. אני כל מוצאי שבת ליד בית הספר שלי. אני משך 10 חודשים כל מוצאי שבת לי מגבילים את חופש התנועה. לי מגבילים את חופש התנועה, אני לא יכולה לצאת מתל אביב ולהיכנס לתל אביב מחודש דצמבר. בגלל קפלן. בגלל קפלן. אני מסיעה שיקחו את קפלן לבת ים, לחולון, לרמת גן, לחדרה, לבאר שבע. לא יודעת שיניידו את ההפגנות האלה לעוד מקום. לא, הם אומרים שיש את זה בכל צומת בישראל. יש את זה בכל צומת בנוסף. אז תל אביב סגורה ליוצאים ובאים. נצורה. נצורה, כל מוצאי שבת לי פוגעים בחופש התנועה. ואני רציתי, כמו כלל עם ישראל בתל אביב, אנשים מכל הקשת הפוליטית, זה היה אירוע שמאחד את כולנו ביחד להתפלל תפילת נעילה. אנשים אמרו לי, די לקידוש בשישי, אין אלוהים, אף אחד לא שומע את התפילות שלך, ירקו, זרקו, פגעו, התפשטו, אלה עבירות פליליות על פי חוק העונשין. האנשים האלה היו צריכים להיעשר ולהיענש. מסכימים. הם צריכים לבוא ולבקש סליחה מכל אותם מתפללים ומישראל זעירה, שהם פגעו בלב ליבו של העם היהודי ביום כיפורים. ותסכים אתם מהצד שלך. אני רק רוצה לומר שלא ייתכן, כמו שאמרתי בדברים שלי, אנחנו צריכים להציב מחיצה בין היהודים לאלה שמנסים לפגוע בהם. זה עניין קיומי, זה לא משחק ילדים פה. אי אפשר להיות נחמדים. אי אפשר להיות נחמדים פה. ואם אני ראיתי בדיזינגוף אנשים, שחב אחד הלהט"בים, שחב מחיצה, וכולם ישבו, כל המתפללים ישבו שפופים, כאילו איזה גזירת גורל. לא, אנחנו לא נלך לבורות ההריגה. המטאפורים, צריך להגיד. המטאפורי. כן. לא, זה לא יקרה. אנחנו לא נשב בשקט בעניין הזה. צריך להבין את הדבר הזה. ואם הם ידחפו, אנחנו נדחוף חזרה יותר חזק. יהודי לא צריך לפחד גם. זה צריך להיות ברור. אנחנו מדברים על מחאה לגיטימית ולא על אלימות חס וחלילה. אני אומר לך, קשה לי מאוד עם השיח הזה,
וקשה ללמוד גם כן עם התובנות האלה שלך. אני מבין את הכאב, ואני מבין את המצוקה, ואני עדיין אומר, לנו אסור להידרדר לתאום הזה. אנחנו חייבים לעצור לפני הקו האדום. אנחנו לא נגרר למלחמת אחים. מנחם בגין לימד אותנו, כשירו עליו באלטלנה, והרגו את חייליו לידו, מנחם בגין אמר, אנחנו לא נשיב אש. אנחנו לא נגרר למלחמת אחים. צבי, אז אין צורך להיות נחמד. אנחנו כולנו מסכימים פה על אותו דבר בסופו של דבר. אין פה אחד שחושב אחרת. אבל אתה בעצם בצורה כזו או אחרת קורא לאלימות. ואנחנו לא רוצים להגיע לאלימות. הדבר האחר, רק שנייה, צבי, רק שנייה, צבי. אבל אם צבי, רק שנייה. צריך להיות אלים, נהיה אלימים. לא, לא, לא. אתה לא תהיה אלים. ואנחנו נגיד לך בצורה הכי ברורה, אני גם אגיד לך. אני גם מבקש שהשידור הזה ייפסק אם תמשיך לקרוא לאלימות. כי אנחנו לא נקרא לאלימות מהאולפן הזה. אני לא קורא לאלימות. זה לא יקרה. ואני אומר לך, הדבר האחרון שאנחנו צריכים במדינה הזאת, זו מלחמת דת עכשיו אלימה. אחרי האחרון. זה ברור. אחרי האחרון. זה ברור. ואפשר לשמור על היהדות. אבל מה תעשה? ואפשר למלא בתי כנסת. מה תעשה? ואפשר להגיד. אפשר להפ... צבי, מה תעשה? הם לא יצליחו. צבי, אם מישהו נלחם בך ואתה לא נלחם בחזרה, אין מלחמה. נכון? תראו, אני עמדתי ב... מה צריכים שניים? הסיסמה הביטניקית הזאת... טוב, צבי סדן, תודה רבה. טוב, צבי סדן, תודה רבה. תקשיב, זה לא טקסטים רציניים, תקשיב, באמת. ואני אגיד לך דבר אחד, כשאנשים צופים בדברים האלה, אתה נותן עכשיו נשק, באמת, נשק לשקמו הברסלרים. הם אומרים, תראו את הימנים, הם קוראים לצאת ולהרביץ לנו, הם קוראים לצאת וילחם איתנו מכות. אתה נותן נשק לשקמו הברסלרים. אני לא חושב שזה מה שהוא אמר, אבל... זה לא מה שהוא אמר, אבל אני עמדתי ביום... הוא אמר, לא נעשה אלימות, אם צריך, נהיה באלימות. אני עמדתי וחיבקתי אנשים שבאו נגדי. אין אלימות, קו אדום. תראו, אני עמדתי בכיכר דיזינגוף וקראתי לאהבת אחים וצעקתי כולנו יהודים. ואמרתי, חבר'ה, כולנו, בואו להתפלל. ושלושה מהמפגינים, זה הצליח להסיט להם את העמדה. אחד אפילו הזיל דימה ובא להתפלל לידי עם דגל של האטאבים. השאר המשיכו לתקוף ולפרוע בצורה בלתי מרוסנת. מה שקרה שם, יש הרבה זעם בחברה הישראלית בלתי מרוסן. לרה מלר נכחה בתפילת דיזינגוף, וצבי סדן, תושב רמת אביב, תודה רבה לשכם שהגעתם לאולפן. תודה לכם.